עם בוא האביב יצאנו עם רותי ריכטר לשדות הנרקיסים שלה ולזיכרונות הילדות. צילום ועריכה, אריה ריכטר. זה ריח משגע, ותראה כמה הם יפות, יפים, הנרקיסים האלה. תשמע, תשמע סיפור. כשאני קטנה, בקריאת חיים, כל הילדים הלכו כל שבת עם ההורים שלהם לעמק הנרקיסים, לקטוף נרקיסים. ואתה יודע למה? כי אז היה מותר. אף אחד לא חשב שזה יכול לפגוע בטבע, או להכחיד את הנרקיסים. עמיחי, שמי, כסר, אלה, דבור, אלה, אלה, כולם הלכו. עלינו לאוטובוס, והיה שם כמובן הנהג של קריית חיים, אלא הוא אבא של דליה ושל אריה. בטח היה לו גם שם אחר, אבל אנחנו קראנו לו אבא של דליה ושל אריה. הוא היה נורא נחמד, הוא היה כל כך חמוד. והוא הסתכל על הנעליים שלי ואמר, רותי, בנעליים חדשות את הולכת לעמק הנרקיסים? תחזרי מיד הביתה להחליף. ואני אמרתי, מה, אני גדולה, אני אזהר. הגענו לעמק הנרקיסים, והיה שם ים של נרקיסים. כל השדה היה לבן, והמון משפחות וילדים, וכולם כתפו, וכתפו, וכתפו. וכמה שכתפנו, רצינו עוד ועוד ועוד. ממש התמכרנו. פתאום, שכבר היו לי ככה נרקיסים, וגם בצלים מוצאתי, התחלתי לשקוע בבוץ. שקעתי ושקעתי עם הנעליים החדשות שקנו לי רק אתמול, וצעקתי, אבא, תציל אותי. אבא בא, נתן לי יד, ניסה למשוך, לא הולך. הילדה תקועה בבוץ. בעמל רב הוא הצליח לחלץ את הרגליים שלי מתוך הנעליים. ואחר כך ניסה לחלץ את הנעליים, ואומנם הצליח לחלץ נעל אחת, אבל הנעל ששקעה ראשונה הייתה עקשנית, ואי אפשר היה להוציא אותה בשום אופן. אני הלכתי עם נעל אחת נעולה, עם רגל אחת נעולה, ורגל אחת רק גרובה, וכולם הראו באצבע ואמרו, תראו אותה, חה חה חה. היא שירה את הנעל בבוץ שלה, בבוץ. הגענו לתחנה, ומי עצר לנו? אם לא אבא של דליה ושל אריה, והוא אמר, אדון יצחק, הרי אמרתי לך. חבר יצחק, הרי אמרתי לך, את רואה רותי? את לא בסדר. הגענו הביתה, אחר כך שתלנו את הבצלים בגינה שלנו, מאז עברו כמעט 70 שנה. יש לי כבר הרבה נעליים אחרות, אבל החצר שלנו בקריית חיים פורחת עד היום. כל שנה בט"ו בשבט בשדה מרהיב של המון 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 נרקיסים שריחם נישא בכל הרחוב שלנו.